משפחת אמיר לצ'יני. מיאמי מניפיק ואין פה פרובלמטיק, מסתפק בזה מספיק אבל יודע את הטריק. עכשיו הרגע הגדול שחיכינו לו כולם, נספר פה על הילד שיכבוש את העולם. אפילו רגיש, מתעורר מאוחר, אבל זה עץ לטריק. הולך ומפזס כמו דוגמן בסרטים, מתקלח בבוס ומכנסיים צמודים. עם הבני זדים הוא אוהב לבלות, להסתבט לשחק מפיל את הבנות. כדורגל בית הדח, חיים! חיים! מצרצח את השיניים. קומסי קומסה. חורש חורש בלימודים. קומסי קומסה. אבל עם החברים זה... אולפני SPS, אולפנים מתקדמים בתל אביב והמרכז. אולפני הקלטות, צילומי קליפים ופרסומות. הקלטות ברכות וצילומי קליפים משפחתיים. הפקת סינגלים ברמה גבוהה. אולפני SPS, טלפון 03-648-1278.